אלוהים בעולמם הרוחני של חופשיים מדת. אלוהים הוא שם לגיבורים ספרותיים שנוצרים בכל תרבות בעולם, בכל תרבות דתית בעולם. וצריך לזכור שעד המאה ה-19 כל החברות האנושיות, או הרוב המוחלט של החברות האנושיות, חי במשטרים דתיים. ובמשטרים דתיים קידשו את הספרות של אותם משטרים דתיים, של אותם דתות. וגיבורים ספרותיים של ספרויות מקודשות על ידי המשטר הדתי, לגיבורים ספרותיים האלה יוחסה אלוהות. אלוהות במובן מכלול התכונות העל-טבעיות שלנו. מכלול התכונות שאנחנו היינו רוצים שיהיו התכונות העל-טבעיות שלנו. אלוהים זה אחד הביטויים של המגלומניה האנושית, להיות שליט בעולם, להיות שליט בגורלו של האדם, להיות שליט באנושות. האלוהים הוא ביטוי של השאיפה לנשגבות, השאיפה להתעלות. אלוהים שהופך לגיבור ספרות כאשר הוא מעוצב על ידי הסופרים, ממשיך להיות שליט גם מחוץ לסיפור כאשר מיוחסת לו אלוהות. אבל אלוהות זו תכונה זמנית. היא מיוחסת לגיבורים ספרותיים המקודשים בספרות הדתית כל עוד המשטר הדתי קיים. כי בכל משטר דתי אנשים מתנהגים כמאמינים בדת של מנהיגי המשטר, של שליטי המשטר. אבל כשמשטר דתי אחד מתחלף במשטר דתי אחר, נמוגה האלוהות מגיבורי הספרות המקודשת בדת הקודמת, בדת של המשטר שכבר איננו. ומעתה חוזרים האלוהים להיות רק גיבורי ספרות, כמו גיבורי הספרות של הומרוס, או גיבורי הספרות של יצירות בתנ"ך. ולכן הגיבורים הללו מתחלפים. כלומר, במשטר דתי חדש מקודשת ספרות חדשה, וגיבוריה של הספרות החדשה מיוחסת להם אלוהות, והם נעשים לאלוהים. כמו למשל, בספרות הכנענית קודשו הבעל והאשתורת כאלוהים, והאשרה כאם כל האלוהים, ואל כאם כל האלים. זאוס והרה בספרות היוונית יוחסה להם אלוהות, והם היו אלוהים. כלומר, לא רק אלוהים בסיפור של הומרוס, אלא גם מחוץ לסיפור של הומרוס. הם היו אלוהים בעולם. אבל כל עוד המשטר היה משטר של הדת היוונית, או המשטר של הדת הכנענית. כאשר המשטר הנוצרי השתלט על המשטרים הכנעניים והמשטרים היווניים, נמוגה האלוהות מזאוס והרה, מהאשתורת והבעל, מהאשרה ואל, מיופיטר וכל האלים האחרים של המשטרים הקודמים, ומעכשיו יוחסה אלוהות לגיבורי הספרות היהודית, זו שקובצה אחר כך בתנ"ך ובברית החדשה, הוא הספר הנפוץ ביותר בעולם אחרי התנ"ך, הספר היהודי הנפוץ ביותר בעולם אחרי התנ"ך. וגיבורי הספרות היהודית הזאת יהווה האל של העם היהודי והאל של היקום כולו, ובנו היהודי ישו מבתולה יהודייה בגליל התחתון בשם מרים. שני אלה הפכו לאלים. במשטרים חופשיים מדת נעלמת האלוהות גם מהאלוהים העתיקים וגם מהאלוהים החדשים. כלומר, כל גיבורי הספרות חוזרים להיות רק גיבורי ספרות. גם בספרות היהודית, גם בספרות היוונית, גם בספרות הכנענית ובכל הספרויות. כיוון שבמשטרים החופשיים מדת, אנשים מאמינים ויודעים כי האדם יצר את האלוהים, לא האלוהים יצר את האדם. כי במשטרים חופשיים מדת מבינים איך נוצרו האלוהים בתרבויות השונות, בספרויות השונות, על ידי ייחוס האלוהות לגיבורים ספרותיים. לכן במשטרים החופשיים מדת, האמונה באדם כריבון לחייו
כחופשי לבחור את דרכו בחיים, כחייב במצוות צדק וזכויות אדם, כיוון שרק אלה יכולים להיטיב את החיים, אמונה כזאת מחליפה את האמונה בגיבורי ספרות שהיו אלוהים.